Hashem Yachad. Baruch Hu Adonai HaMevarach. Baruch Adonai Rabba Lama Ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam. Asher Bachar Banu Mikol HaMin. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayavo Amalek. וילחם עם ישראל ברפידים ויאמר משה אל יהושע בחר לנו אנשים וצא ילחם בעמלק מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה ברוך אתה ארוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחלם בתחינו ברוך אתה ארוני נותן התורה אמן לוי העולה ברוך יעמוד אפרים בן משה הלוי וואו ירו דברי תורה גוף תברוז הדיה מדם בש זה בשביל שאתמול אמרת דברי תורה יפים. עכשיו אתה מקבל עלייה חשובה. בעיה כאשר ירים משה. ברוך הוא את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל וכאשר יניח ידו וגבר עמלק וידי משה כבדים ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה ואהרון וחור תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד וידיו אמונה עד בו השמש ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו לפי חרב ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן שלישי עולה ברוך בכבוד יוסף בן שמואל שלישי כבוד. כבוד. ויאמר. ברוך את אדוני אמרך. ברוך אדוני אמרך. ברוך אדוני אמרך לעולם עד. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני אל משה כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים ויבן משה מזבח ויקרא שמו אדוני ניסי ויאמר כי יד על כסיה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור ויאמר כי יד על כסיה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור ברוך אתה
שנתנו את תורתו, תורת דמי ועולם לא תבטחנו, ברוך השעד נעל, נותן.